עצמה, כבר נעזבתי ונזכחתי לשעות קשות של מעצר, כאילו אני הפושעת. כי עמדתי בדממה לחוצה שקוראת לחתום על הסכם, וקראתי להצלת חיים. איזה עולם נורא ועצוב. אני מסתכלת על עצמי ורואה כאב, דאגה, כעס ועבודה תקופה. לפעמים זה מה שאפשר לעשות נגד כוחות גדולים וחזקים שסוחפים אותנו לאסון. לעמוד זקוף ולומר אמת. האמת הזו רלוונטית בכל שנייה, 24/7, וביתר שאת עכשיו. יש לנו 50 אנשים יקרים להציל. רק הסכם יחזיר את כולם. ההסכם הזה כרוך בסיום המלחמה הארוכה והנוראית בתולדות מדינת ישראל. הסיוט הזה חייב להסתיים, וזה האינטרס של כולנו. שואל איתנו עכשיו דב חנין, אחד הדוברים שלנו היום, תראו לו. אנחנו חוזרים ומזכירים, כיכר ספר וכיכר החטופים שלנו. אנחנו עומדים פה כל יום בין 5 ל-7, יום שישי בין 1 ל-2. תבואו, תעמדו כמה דקות עם שלט, תעמדו עם שלט חטופים, אנחנו זקוקים לכם. כל יום בין 5 ל-7, יום שישי בין 1 ל-2. יאללה, אנחנו ממשיכים לחורב. למה הם עדיין בעזה? למה הם עדיין בעזה?